יש לי ידע כללי מאוד רע. אבל רק בכללי, כשיורדים לספציפי זה... באגסים, את מבינה? כן, קצת. הוא חוזר לאגסים כל פעם. יש לו איזה קטע עם האגסים. לא, אני אומר לך שהאגס... אלי, תפסיק לצלם, אלי. כן, מה הוא? הוא מצלם אותו. אתה צלם? תמשיך עם האגסים, תמשיך עם האגס. אגס זה פרי עם סגולות. אגס זה פרי עם סגולות, הוא אומר. סמוי לגמרי. מרינה, תקשיבי על... אני מסכימה שזה... אגס טוב לבן. מה את הבאת? הבאת פירות גם. ענבים. אין לנו אגס. תשאלי את אריאל מה הוא חושב על ענבים. לא שמענו את דעתו בענבים. אריאלי. ענבים מלאים סוכר קודם כל. איזה באסה. ולכן צריך לאכול אותם במשורה מה שנקרא. מה אתה חושב על וויסקי? יש שם גם הרבה סוכר? וויסקי דברים אחרים. אלכוהול למשל. את משה. יש שם מלא סוכר. זה הולך טוב. נו. זה חצי ארוחה. כל דבר. היום צריך שפעם... לאכול אותו